המעבר. מניו יורק, בני אבני. הבוקר הזה, 7:27, חברת הכנסת אורית סטרוק מהבית היהודי, יושבת ראש עמיתה של שדולת ארץ ישראל, יחד עם יריב לוין מהליכוד. בוקר טוב אורית. בוקר טוב, בוקר קשה. תשמעי, כבר עם הקמת הממשלה את פחדת מזה, את חששת. את ביקשת לקיים דיון על רקע הדיווחים כי יש כוונה לשחרר מחבלים. עלה סגן השר אופיר אקוניס, בכל הקטעים שמראים אותו מבטיח שזה לא יקרה, רואים אותך גם יושבת ומקשיבה. ראית את הצילומים האלו, את הקטע הזה שהראו שוב ושוב בטלוויזיה. מה את אומרת היום? זה המביך הזה שמשקרים. כן, מה את אומרת היום? מה אפשר לומר? אני כאובה, אני מתביישת ואני מודאגת מאוד מאוד. אני חושבת שהממשלה עשתה טעות איומה, זאת נפילה שאסור בשום פנים ואופן לחזור עליה, וצריך לתקן אותה. צריך, אם נגיד את זה ברוח חודש אלול שאנחנו כבר נמצאים בתוכו, צריך לחזור בתשובה. חודש הסליחות באחרים, אבל חברת הכנסת אורית סטרוק, הממשלה הזאת, את אומרת באמת דברים קשים, את אומרת אותם כל הזמן, צריך להגיד את זה ביושר, ואת אומרת את זה במיוחד הבוקר, בוקר קשה, לחזור בתשובה, את לא חוסכת במילים, את תוקפת את הממשלה במילים קשות, אבל את חברה בממשלה, את יודעת מה, בקואליציה, 3 מחברי מפלגתך חברים בממשלה הזאת. קודם כל, שרי המפלגה שלנו הצביעו כולם נגד שחרור המחבלים. זה לא משנה, הם עדיין שותפים להחלטה. נכון. לכן אמרתי לא רק שאני כאובה ולא רק שאני מודאגת, אני גם מתביישת. אני מתביישת להיות בקואליציה כזו שמשחררת מחבלים רוצחים בכלל, ושעושה את זה בשביל כלום בפרט. ואני בהחלט לא מתכוונת לשקוט על השמרים. כרגע אנחנו בפגרה, אבל מהרגע שתסתיים הפגרה ואנחנו נחזור למושב... א', את יכולה לנסות לארגן דיון מיוחד בפגרה, אם יש לך מספיק קולות לדבר הזה, את יודעת את זה. זה נכון, אבל אני, דווקא מתוך היכרות של עבודת הכנסת, אני לא חושבת שהדרך לעצור את שחרור המחבלים עוברת דווקא דרך דיון מיוחד, כי חבר כנסת, האיבר הכי חשוב שיש בגופו הוא לא הפה, אלא האצבע. ואנחנו בהחלט הבטחנו לעצמנו בשדולת ארץ ישראל שאנחנו לא נרוץ באוטומט. ואם שמעתי עכשיו דיווח של כתב שלכם שהאמריקאים אומרים אנחנו נתגבר על כל המכשולים ועל כל הקשיים, אז שיתחילו לספור אותנו גם, כי אנחנו לא נהיה שם בכל מצב. כן, אבל גם אמרו, בדיווח רחב יותר, אורית סטרוק, האמריקאים מגנים את כל ההתיישבות הישראלית מעבר לקו הירוק וגם את זה. כן, לא לזה אני מתכוונת. אני מתכוונת לזה שהאמריקאים אומרים, אנחנו תפינו את זה שהיהודים יבנו, זה בסדר, צריך לבלוע את זה, כל אחד יבלע את מה שהצד השני עושה, ואנחנו רק נמשיך ונתקדם. ברשותך, בואי נעצור רגע, אורית סטרוק, 7:30 בדיוק, עדכון מלאכי חזקיה, אחר כך נקשה עלייך עם שאלה נוספת שבאה מכיוון האופוזיציה. בבקשה מלאכי. תודה, בוקר טוב. מערכת כיפת ברזל ירתה הלילה בפעם הראשונה רקטה שנורתה מסיני אל העיר אילת. אין נפגעים ואין נזק. ארגון סלפי המזוהה עם הג'יהאד העולמי קיבל עליו את האחריות לירי. בסיני ממשיכים מחבלים לתקוף עמדות של צבא מצרים. הקבוצה הראשונה של המחבלים הפלסטינים תשתחרר ככל הנראה הלילה לאחר חצות. שר החוץ האמריקני קרי אומר כי הודעת ישראל על תוכניות הבנייה החדשות מעבר לקו הירוק הייתה צפויה במידה מסוימת. הממשלה אישרה אמש במשאל טלפוני להאריך עוד ב3 שנים את כהונתה של ועדת טירקל. 125 צעירים עולים חדשים מארצות הברית ומקנדה המיועדים לגיוס לצה"ל ינחתו הבוקר בישראל, והתחזית בלי שינוי של ממש. זה העדכון. מוקד התנועה בחסות, העיניים יבשות, הילו קומוד. העיניים צורבות, הילו קומוד. הילו קומוד, הרולס רויס של טיפות העיניים. דרך 79 עמוסה מהפקת קריית ביאליק, 6 דרומה ממחלף עירון עד מחלף בקה, איילון צפונה ממחלף קוממיות עד דובוז, בהמשך ממחלף חולון עד לגוארדיה, גאה צפונה ממחלף אלוף שדה עד מחלף גבעת שמואל, תל אביב ירושלים ממחלף לטרון עד מחלף שער הגיא בגלל תאונת דרכים, בכיוון ההפוך ממחלף גנות עד קיבוץ גלויות, אשדוד תל אביב גן רווה עד מחלף ראשון לציון, 444 טייבה עד צור יגאל, תל אביב גשר רוקח חסום לתנועה לבאים משני הכיוונים, כמו כן נסיעה באבן גבירול ושדרות רוקח לכיוון מזרח נחסמה גם היא. עד כאן ממוקד התנועה. דיווחי התנועה בחסות אנחנו
אנחנו בשיחה עם חברת הכנסת אורית סטרוק מהבית היהודי, היא מבטיחה לא לשקוט על שמריה ולעשות כל שביכולתה כדי להעביר את רוע הגזירה, אם לא עכשיו אז אחר כך. ברשותך אנחנו רוצים לצרף רגע לשיחה את איש האופוזיציה, השר לשעבר יעקב מרגי מש"ס. בוקר טוב לך. בוקר טוב לך. אתה אומר, למרות דבריה של אורית סטרוק, אתה אומר, קנו את שתיקתם של אנשי הבית היהודי ואנשי הימין ושדולת ארץ ישראל בכנסת בזכות אותה הבטחה לשחרור הקפאה של בנייה בכמה מקומות של בין 800 ל-1200 יחידות, תלוי איך מסתכלים על זה. כל מי שיש מעל כתפיו ראש מבין וחש בזה, והתחושה היא לא נעימה. אנחנו זוכרים את המיליטנטיות, את הלחץ, את הלוגינג, את התקפת מיילים, התקפת אס-אמסים במקרים האחרים. אנחנו חושבים שזה עובר, וזה בא בסמיכות כזו, וקניית שתיקה. אני חושב שזה נעשה בצורה פוגעת כלפי המשפחות השכולות. ואני אומר לך, לא רק זה, וכי העם ישראל אין לו עמוד שדרה. כן, ואתה טוען שאת הבית היהודי למשל, מר מרגי, קנו באמצעות אותה הבטחה לשחרורים או אישורים סופיים לבנייה בכמה מקומות, כמו גילו למשל, שאין שום ספק, אין אף ישראלי שלא חושב שזה חלק מירושלים. אין ספק שהשחרור של אותם מרצחים, מתועבים, ונקנה בשתיקתה של הבית היהודי, בזה שנתנו להם להוציא את אותם מכרזים שממילא היו יוצאים, כפי שאמרת, וכולם יודעים איפה הם היו מונחים ובאיזה שלבים הם היו. אני אומר שזה הבית היהודי צריך לעשות חשבון נפש. אז בוא ניקח את תגובתו של הבית היהודי. אורית סטרוק יודעת בדיוק, היא הייתה מאלה שחרשו את הכנסת, חרשו את אנשי הציבור ואת חברי הכנסת במצבים זאת פעמים. ועוד לפני שהייתה חברת כנסת, צריך גם להדגיש את העניין הזה. בוא ניקח את תגובתה של אורית, מיד נחזור אליך לעוד שאלה. קנו את שתיקתכם בזכות סיפור על שחרור של הקפאה שממילא היה מתבצע, אורית סטרוק. אז תראה, בגלל שההאשמה כאן היא מאוד מאוד חמורה, אני מבקשת שתיתן לי את ההזדמנות להשיב עליה. רק בואי לא נעשה מזה הצעה לסדר היום, כי אנחנו... לא הצעה לסדר, אבל צריך כאן להעמיד דברים על דיוקם, כי יש כאן הצגה מעוותת וחסרת שחר. הרי כולנו יודעים שלרשות הפלסטינית היו 3 דרישות. הם דרשו 3 דרישות מקדימות, משא ומתן על בסיס קווי 67, הקפאת בנייה ושחרור מחבלים רוצחים. עכשיו, בנוגע לקווי 67, ברוך השם יש קונצנזוס רחב בציבור עוד מימי אבא אבן, שקרא לזה גבולות אושוויץ, והיה ברור שאי אפשר בשום אופן לקבל תנאי כזה. הקפאת בנייה גם לא? בנוגע להקפאה, יש ברוך השם קונצנזוס, ואני מזכירה לך ולמאזינים איך הגענו לקונצנזוס הזה. הגענו לזה דרך זה שנפלנו בהקפאה. הייתה הצבעת ממשלה על הקפאה בממשלה הקודמת, וחוץ משר אחד, עוזי לנדאו, הצדיק שהתנגד, כל היתר הצביעו בעד. היינו 10 חודשים בהקפאה, שבמהלכה כולם הבינו כמה שזה שטות. בסדר, אורית, בוא לא נחזור להיסטוריה ברשותך, אנחנו מוכרחים. זה חשוב להסביר אז תגיעי לפועלת, אנחנו מוכרחים לסיים. בנוגע לשחרור מחבלים, היה כאן בלבול שנוצר בעקבות הקמפיין המסיבי שכולנו היינו קורבנותיו, הקמפיין לשחרורו של גלעד שליט. ואני מזכירה שעל השחרור בעסקת שליט 26 שרים, כולל כל שרי ש"ס, כולל יעקב מרגי בעצמו. אתה בעצמך הצבעת בעד שחרורו של גלעד שליט. וזה בלבל. רגע, אני מסכימה, רגע, עכשיו אני דווקא דיבור. אני מסכימה שיש הבדל אגב בין לשחרר כדי להציל חייל שבוי ובין לשחרר בשביל כלום. אני מסכימה לחלוטין, אבל אני אומרת הקמפיין המסיבי הזה שכולנו היינו קורבנותיו בלבל את דעת הקהל ובלבל את דעת השרים, ולכן זאת הייתה נקודת חדירה שהצליחו לחדור. עכשיו אני קוראת לכולנו לקום מהנפילה הזו, להתעשת ולהציב קיר
בלתי חדיר. אנחנו לא משחררים מחבלים. צריך לתקן את הפרצה הנוראה הזו. אורית סטרוק, עמדתך ברורה. עמדתך ברורה. או זה, משום מדינה נורמלית לא משחררת מחבלים, ומדינה נורמלית לא מקפיאה אזרחים, ואנחנו לא צריכים לעשות שום דבר בשביל התענוג המאוד מפוקפק לשבת עוד 9 חודשים במשא ומתן עם המעודד הטרור הזה, אבו מאזן. הדברים הללו הם בנפשך, הדברים ברורים. אורית סטרוק, אנחנו נצטרך להסתפק בדברים הללו. הוא שופך שמן על מדורת הטרור הזה. אורית סטרוק, כאבך ועמדתך הנחרצות ברורים ומוגמורים. תודה רבה לך. מילה אחרונה, יעקב מרגי, אתה שומע את הזעם בימין, הם עושים את זה בלית ברירה. אני חשבתי שהם חברים באופוזיציה. בסדר, מי שבאופוזיציה זה אתה, והיא צודקת, אתה בעצמך. 1,075 מחבלים, אתה הצבעת בעד שחרורם בעסקת גלעד שליט. עבור מה? עבור עמדת חייל ישראלי שהמדינה שלחה אותו. על מה אנחנו היום משחררים? אני בעד לנהל משא ומתן, בשונה מעמדתה של אורית סטרוק. אני חושב שצריך לנהל משא ומתן. אבל על מה אני משלם היום? משחרר רוצחים, פוגע במשפחות, אפילו לא מתייחס אליהם. מה אני אומר לעם בישראל? לא, אתה כן מתייחס אליהם, אתה נותן להם את האפשרות לבג"ץ, זה לא מובן מאליו, אדוני. אני משחרר רוצחים כדי, על הזכות הזו לשבת במשא ומתן. על מה? זה ההבדל, ואני שואל, איפה? זו המסורת החדשה של הבית היהודי. משהו טוב מתחיל. הבית היהודי יישב וימכור כל ערך שהוא האמין בו, תמורת זה שישחררו לו עוד מספר יחידות דיור, עוד תקציבים לעניינים של המוסדות שהם חושבים, ואנחנו נשב ונחשוב שמשהו חדש מתחיל פה. אני אומר לך חד משמעית, התחושה קשה בציבור. יש פה תחושה קשה בציבור. כולנו זוכרים איך הבית היהודי עלה על בריקדות, איך הפעיל עלינו טרור של מיילים, טרור של SMSים, בסוגיות פחות חמורות. אוקיי, ואנחנו רק נזכיר שבזמן שביקרו כאן שרי החוץ של ארצות הברית, קונדוליסה רייס והילרי קלינטון, שרים מאוד בכירים ממפלגתך, אלי ישי שר הפנים אז, וגם אטיאס שר השיכון, גם שחררו כל מיני היתרי בנייה, ונסתפק הדברים הללו. אנחנו לא נקשור בין הדברים, לא משנה כרגע. יעקב מרגי, תודה רבה לך על השיחה הזאת. הבוקר הזה מבחני המיצ"ב יבוטלו